מי היה שזר ובמי הוא היה מאוהב? על מה אתה חולם בשיעורים? אם היית אבי המנהל ליום אחד, מה היית משנה בבית הספר? למי אתה רוצה לומר תודה ועל מה? למה הכי תתגעגע בחטיבה? מה לדעתך נושא השיחה הכי חם בחדר המורים? איזה מסר אתה רוצה להעביר למחזור החדש שיגיע בשנה הבאה? מה מצלמים היום? מה, טניה, את לא יודעת? עושים סליחה על השאלה למסיבת סיום. שלום. שלום. מי היה שזר ובמי הוא היה מאוהב? אין לי מושג, זה היה שר האוצר או מה הוא היה? שזר היה נשיא. הוא היה וואו. לא, אני באמת שואלת אותך. אני לא יודע. מהחדר מורים, במי הוא היה מאוהב? בתיה הוא היה מאוהב? רגע, אל תכניסו את זה, אל תכניסו את זה. מי הייתה הדמות הראשונה שפגשת ביום הראשון שלך בחטיבה, ומה זכור לך מהיום הזה? וואי, בכיתי את חיי. לא האמנתי שהרגע הזה יגיע. כן. אני זוכר שהתוכנית שלי ביום הראשון הייתה פשוט להתחיל הכי טוב שאפשר, להשיג, להשיג רושם טוב על כולם. אני לא זוכר מי ראיתי בפעם הראשונה, אני זוכר רק איזה שיר שמעתי בדרך לפה, כי אני... בטח צריך... כן, בדיוק. משהו כזה, זה השירים שלך. I'm gonna get every time you spend
מה ראשי תיבות של המילה סחבק? אני חשבתי שזה משהו בצבא, פעם ראשונה שמעתי את זה, אבל אנחנו לא בצבא, אז לא הבנתי מה נסגר. שיחת בוקר, משהו. ספר על מפגש סחבק שזכור לך במיוחד. המפגש סחבק הראשון עם אורן אחרי שהוא חזר ממילואים. ואז עשינו לו מסיבה, עם קונפטי. פוצצנו את הקונפטי, קצת נבהל, אבל... וקצת התקרה נבלה. התקרה נשברה. הופה! אם היית אבי המנהל ליום אחד, מה היית משנה בבית ספר? אולי הפסקות יותר עמוקות. אני הייתי פותח את הקפיטריה, מכניס אולי ילדים לעבוד שם. אין תלבושת. שהבית ספר יתחיל באחד. מסתכלת במצלמות. כן, 24/7. זה מה שהייתי עושה. תראי סמדר, הבעיה עם השכבה אבי, אתה לא יכול לדבר על השכבה שלי, יש לי שכבה מושלמת, נו באמת. מה שנכון נכון, אבל הנה, תראי. לא נכון. שהשמש בם זורחת והעיר כולה פורחת כמו השיר. ימים טובים, לא אכפת לך הפסולת והדיזל והסולר באוויר. ואז אתה קטן ופתאום עשיר כמו הבעל הבית של העיר, ואז אתה קטן ופתאום גדול מהכל. ימים טובים שהלבבות מתרחבים ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים. ימים יפים ואפשר עכשיו לנוח עם קוקטייל על כיסא נוח יש אוויר. לא צריך בשוב לפתוח, מהמבחנים לשכוח ולשיר. ואז אתה קטן ופתאום עשיר, כמו בעל הבית של העיר. ואז אתה קטן ופתאום גדול מהכל. כן, אלה הם ימים טובים, שהלבבות מתרחבים, ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים. אתה קטן ופתאום גדול מהכל. ואלה הם ימים טובים שהלבבות מתרחבים ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים. ואז אתה קטן ופתאום עשיר כמו הבעל הבית של העיר. ואז אתה קטן ופתאום גדול מהכל. ואלה הם ימים טובים שהלבבות מתרחבים ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים. מה הם שלושת הערכים המופיעים על סרט בית ספר? כבוד, סקרנות, מצוינות, לא, אכפתיות, אחריות וסקרנות. מה זרעתם בעציצים בחצר ביום הצמיחה? זרעים, פרח. סמדר כפרה לא זרענו כלום. חמניה. כן, חמניה. אני לא שתנתי. למה מכנים אתכם מחזור של מזליסטים?
תאם, אין לי מושג. ממזין, מחזור ממזין. מה קשור אבל? היה לנו ממש תחילת זין, קורונה. וגם ניצלנו מהשריפה בגיחה. מה עוד עברתם? לא, גם עברנו מלחמה. אלוהים תן לי רק טיפת מזל, תן אהבה בלבבי, מר גורלי והעולם אכזר, תן נחמה בתוכי. אלוהים, אלוהים, אוי אלוהי עד מתי, שמע קולי, תפילתי, עייפתי די בחיי. Got a bit looking like Grey Goose, lit up like a crystal ball. That's cool, baby. So is you. That's how I roll. If I'm shining, everybody gonna shine. Yeah, I'm gold. I was born like this, don't even gotta try. Now you know. I like shot a nigga better over time. Now you know. They just say I'm not the baddest bitch you like. מה לדעתך נושא השיחה הכי חם בחדר המורים? על התלמידים הכי מופרעים בשכבה, חד משמעית. וואי, ריחולים נראה לי. כן. חד משמעית ריחולים. הם לא יכולים להצדיק את זה. משחירים כל ילד וילד. נדב? יואו, איזה באסה, הוא קיבל 4 הפרעות, 5 חיסורים. מה לדעתך עושים בקודקודה? אוכלים. יש שם אוכל, זה מה שאני יודעת. כל מה שהם עושות שם זה לאכול, הם רק אוכלים. אני יודע, זה גזענות, רק בנות מתקבלות לשם. מה אתה זוכר מהטיול השנתי של כיתה ח'? קרה שם הרבה דברים, אבל אני זוכר מנגל. וואי, במסלול הקשה. היה כיף, היה מאתגר, אבל היה ממש כיף. אני זוכר שלנו נתקע הדלת של האוהל בחוטים שאמורים לתפוס את זה, והיינו שם כל הלילה עם מספריים, ניסינו איכשהו לסרוג את זה. אני לא זוכר כלום. כלום לא זוכר. המילים מרגיעות והרגשות סתום, כל מילה במקום והלב נשאר רטוב, והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. 2 דקות מספיקות, מיליארד וניצל מפה, גם בגוף, גם בלב, עוד תתני לגעת בכאב, והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. תדאגי אני כאן, אני לא בולט שבחיים הגדול
על מה אתה חולם בשיעורים? איך ייגמר הבית ספר? על אוכל. אני חולם שנגמר. האמת שאני חולם על טטריס. למי אתה הכי רוצה לומר תודה ועל מה? למורים. כן, למורים לא כאילו לכולם, המורים שהיו איתנו, שלימדו אותנו, שחינכו אותנו, כאילו. וכאלה שנחמדים אלינו. כן. האמת, אני רוצה לומר תודה לינון, שהרים לנו אחלה של הרכבים השנה. חד משמעית. ולא יודעת, כל המורות פה והמורים פה פשוט מדהימים בעיניי. כאילו, אני ממש אוהבת את כולם. לבתיה, היא עושה איתנו צחוקים. אנחנו תמיד נהיה הדבר הראשון בשבילה. וואי, אין לי אפילו בן אדם אחד, כי כאילו עברתי את השנה הזאת עם הרבה אנשים שעזרו לי. אל תאמינו למילה אחת שהבחור הזה אמר עכשיו. You can't stop an avalanche as it races down the hill. You can try to stop the seasons, girl, but you know you never will. And you could try to stop my dancing feet, but I just cannot stand still. 'Cause the world keeps spinning round and round, my heart keeps in time to the speed of sound. I was lost till I heard the drums, and I found my way. 'Cause you can't stop the beat. Ever since this whole world began, a woman found out she should get, she could shake up a man. So I'm gonna shake and shimmy it the best that I can today. 'Cause you can't stop the motion of the ocean, of the sun and the sky. You could wonder if you wanna, but I never inquire. And if you try to hold me down, I'm gonna spit in your eye and say that you can't stop the beat. You can't stop the river as it rushes to the sea. You can try to stop the hands of time, but you know it just can't be. And if they try to stop us, seaweed, I'll call the end of ACP. 'Cause the world keeps spinning round and round, and my heart keeps in time to the speed of sound. Till I heard the drums and I found my way. 'Cause you can't stop the beat. Ever since we first saw the light, a man and woman like to shake it on a Saturday night. So I'm gonna shake and shimmy it with all of my might today. 'Cause you can't stop the motion of the ocean or the rain from above. You can try to stop the paradise we're dreaming of, but you cannot stop the rhythm of two hearts in love to stay. 'Cause you can't stop the beat. You can't stop the beat. Ever since we first saw the sun, you made a woman like to shake it when the day is through. So we're gonna shake and shimmy it and have some fun for today. You can't stop the motion of the ocean or the rain from above. You can try to stop the paradise we're just dreaming of, but you cannot stop the rhythm of two hearts in love to stay. You can't stop the beat. You can't stop the beat. You can't stop the beat. למה הכי תתגעגע בחטיבה? לחברים, נראה לי. לוורדה. לוורדה? אחי וורדה. רגע. למורים שתמיד היו מאחוריי. להפסקות ולהיות עם החברים וכולם לדבר עם סמדר בהפסקה. אני אתגעגע למייסה. נראה לי להגיע ב8:30. כזה ריל, אני קם ב7:30, אני לא צריך לקום ב6:30. כל החוויות עם החברים, הצחוקים. טוב, שאלה אחרונה, איזה מסר אתה רוצה להעביר למחזור החדש שיגיע בשנה הבאה? תהיו נחמדים לסמדר. שיכירו את המורים, שידעו עם איזה מורים אפשר לעשות צחוקים, עם איזה מורים אי אפשר. שינסו כמה שיותר ליהנות ולהשקיע בעיקר בסוף ח' וט' שיהיה להם תעודה טובה לתיכון.
לא לתת את כל כולך בזין. שיהיו פתוחים ושלא להסתגל. כן, אין מה לדאוג. ליהנות מהחיים. ובלי שטויות. אני רואה שוב את הרגע, מדמיין אותו היטב, נושם עמוק עד הנפש, סוגר את הפרטים האחרונים של הפרק, ובעין דמעה של הרגש. יש כל כך הרבה תמונות ניצחון, ומעט מדי כישלונות מפוארים. האש שבי עולה גבוה, ועוד כולם לידי מסתכלים. והשעה טובה, ובשעה טובה אני יוצא עם התקוות לנצח. מה שיהיה אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה, ועם כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה, ועם כל מה שבא ויבוא. מה? זהו? What? That's it? מחזור מ"ז ליקרים, אוהבים אתכם מאוד מאוד עד עמקי נשמתנו. We miss you already. Come and visit. בהצלחה. אני מאחלת לכם שתזכרו את הזכויות שלכם, תשמרו עליהם, תשמרו על זכויות של אחרים. תהיו טובים, תגדלו להיות אנשים ואזרחים מעורבים, נעימים וידידותיים לסביבה. הנה סיימתם את החטיבה ועוברים לתיכון. אני מאחלת לכם, לכולם, את המון הצלחה. אוהבת אתכם ואני אתגעגע אליכם מאוד. אז נותר לי רק לאחל לכם שתהיו קודם כל בריאים, שתהיו אכפתיים, שתאספו סביבכם חברים ושתצליחו בלימודים ובחיים. בהצלחה חבייבי ונג'ח בהמשך ובתיכון. טיילנו קצת, לא הרבה טיילנו בשלוש שנים האלו, יש הרבה חוויות, אבל יש הרבה עוד מה לראות ומה לחוות, ואנחנו סומכים עליכם. בואו לבקר. היום אני משחררת את כולכם ללא אישור, לברכה, הצלחה. ביי. בהצלחה רבה לכולם. עלו, הצליחו ותפרחו. אוהבת אתכם. שאו ברכה והצלחה בכל תחומי החיים, והשם ישמור אתכם ויברך אתכם לאורך כל החיים. אמן ואמן. החיים טובים. מאחלת לכם בהצלחה בהמשך דרככם, האמינו בעצמכם, לא לפחד מכישלון. ושיהיה לכם חופש טוב, תצברו חוויות, תבואו בוגרים עם הרבה שמחת חיים לכיתה י'. נהניתי ללמד אתכם בכל השנים האלה, אוהבת. ותצליחו, תבואו לבקר, ולא לעשות שם הנחות לאב הבית כמו שלא עשיתם לי. ואני מאחל שתצליחו בהכל. שכבת ט' היקרים, אני מאחלת לכם בהצלחה רבה בתיכון. אני בטוחה שתיקחו את כל מה שלמדתם לאורך כל השנים, בעיקר בעברית, מיומנויות. ותדעו מה שאתם עושים, ואל תשכחו אותנו, צוות שזר מתמטיקה. אתם תלמידים למופת או לתפארת, אוהבת אתכם המון. מבורכים, מבורכים, מבורכים. שלום. אני לא מאמינה שהם עוזבים. אני לא מאמינה שזה נגמר. מחזור מ"ז. לא, כל כך מהר. זה נגמר. רגע, זה נגמר? זה נגמר. זה נגמר. זה נגמר. זה נגמר. הם עוזבים. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שכשנגיע לשער אבנר יהיה בסיור ואנחנו נקבל איחור. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שתלם זה רק שם יפה למועדון VIP של סיגלית. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שאנחנו מגיעים להתגעגע לחטיבה. מחזור מ"ז. ברור שכל הבנים מסתפרים אצל נדיה. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שהמילואימניק הכי שווה בצה"ל נמצא אצלנו. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שהשווקים שלנו מקבלים את האוויר. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שאנחנו מחוברים לטלפונים שלנו. אנחנו מחזור מ"ז. ברור שהתרגלנו ל4 מבחנים באותו ובאותה שעה.
אנחנו מחזור מ"ז, ברור שהסוללה של הלפטופ נגמרת כבר בסחבק. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שאחרי סיום נחזור לשעה שביעית, שמינית, תשיעית. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שאנחנו מתלבשים כמו בבית אבות. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שהפלזמה מראה את מערכת השעות של אתמול. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שהיה לנו טיול שנתי ולא מסע כוכב. חצי גיחה בקושי. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שעד היום לא הבנו איפה נמצא מרחב למידה. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שכל העבודות שלנו מצ'אט GPT. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שהייתה לנו גיחה אש. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שכל הסגניות אצלנו בשכבה. אנחנו מחזור מ"ז, ברור שאנחנו משתמשים במלחמה כתירוץ לציונים גרועים. אנחנו היינו מחזור מ"ז, ברור שתודה על 3 שנים נפלאות. תם ולא נשלם, נחתם עוד פרק בעולם. אני אמצא ליאור קטן, אני אמצא תקווה קטנה באפלה שבחיי. לו רק יכולתי אז אולי אשים את כל הכעסים, את כל הפחד השקרים שבחיי, תם ולא נשלם, תמיד יהיה אותו אדם המחפש כמו כולם להיות עוד משהו בעולם המנוכר, והפוגע זה שרואה, זה ששומע, המציאות העגומה כמו האהבה שנעלמה. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. משהו בעולם הזה. אני עוצר, אני צורח, מי היורה, מי הרוצח, מי שדרס ונעלם, מי מתעורר, מי נרדם, מי הרעב, מי השבע, מי שמקשיב, מי שיודע איך הדרך מתחילה, בכביש מהיר או מן הרע. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, וכמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. משהו בעולם הזה. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, וכמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. מה זהו, נגמר? שיהיה לכם בהצלחה.
בת תת הירקה. ועוד דש אחד מהעתיד.